אז אנחנו בפרק ט"ז בתניא, זה הזמן. שהפרק הזה בעצם, בהקדמה למי שהיה ולמי שלא היה, בפרק הזה האדמו"ר הזקן מסביר את הקונפליקט ואת הבעייתיות בזה שאנחנו בנויים מצד אחד בצורה מסוימת שהיא מתקשרת עם עולם, עם חוויות עולם, ומצד שני הדרישה מיהודי זה להסתכל על המציאות באופן הרבה יותר עמוק, לא כמו שהעולם מסתכל. זה שתי דרישות שהן מאוד קשות, כן? ובו זה כן פתח ואמר שהכלל כדי להגיע לרמה כזאת שאדם מסתכל על חוויית החיים שלו באופן שהוא משרת, באופן ייעודי, באופן למצות בצורה אופטימלית את הכוחות שלו, הייחודיים שלו, אחרת במה אתה מיוחד, זה על ידי זה שהאדם מגיע למצב של השליטה של המוח שליט על הלב. אמרנו את זה כמה פעמים, את הכלל הזה שהמוח שליט על הלב, ולא הלב שליט על המוח. וזה הכלל הבסיסי כדי בכלל להתחיל להגיע ולהסתכל על חוויית החיים שלי באופן אחר. אמרנו את זה בהתחלה, שעל ידי שהמוח שליט על הלב, אז יש אור השם. מה זה אור? מתי צריך להדליק אור? שיש חושך. כשיש חושך, בסדר? אנחנו תמיד מדברים תורה אור, תורה אורה. למה? מה הבעיה? יש חושך. מה החושך? החושך שמסתכלים בממד אחד על העולם. סטטיסטיקה, הסתברות, מצליחנות, הישגיות, חומריות, זה המדדים. זה ממד אחד של העולם. אז התורה נקראת תורה אור, שהיא באה בעצם ושופכת אור על המציאות. גם הכללית וקודם כל האישית שלי. איך אדם מסתכל על עצמו, ועוד מעט נגיע לזה. אז הוא אומר שעל ידי שמגיעים לשליטה של שכל על הלב, אז אור השם מתחיל להתגלות, הוא מאיר לנפש האלוקית לנשמה, שהיא הייתה עד עכשיו בחושך. על ידי זה, איך בעצם התהליך? על ידי שאדם מתבונן. לא אחזור על שיעור שעבר, אבל על ידי זה שאדם מתבונן בגדולת השם. מה זה, אמרנו שבוע שעבר, מה זה גדולת השם? זוכרים מה אמרנו? מה זה גדול? אני אשאל ילד, לראות בדברים? לא, וגם ביחס למה שאתה... זה הטבע. אבל יש את הקטע עם היחסים. או. שפתאום אם ילד קטן סוכריה זה גדול, בשבילו ילד גדול זה כבר... אז ולכן שללנו את התפיסה הזאת. אנחנו אומרים, אלוקי אברהם, הקל הגדול הגיבור והנורא בתפילה. אנחנו לא אומרים שהוא גדול. לילד קטן גדול זה יכול להיות בגובה שלי, ובשבילי גדול זה יותר מהגובה שלי, יותר מהגובה של אופק. אבל, אז מה זה גדול? זה לא גדול שלנו, זה גדול זה המשמעות, מה שסתיו אמרה, שאדם גדול זה מישהו שיכול לרדת הכי למטה. מישהו שיכול להרגיש הכי למטה. זה הגדול, דיברנו על שבוע שעבר, אבל זה העניין בהקשר שהאדם מתבונן בגדולתו של אלוקים, של האינסוף של הכוח הזה, אז הוא מתחיל לקבל פרופורציות על עצמו. וכשהאדם מתחיל לקבל פרופורציות על עצמו, מה מתפתחת? מתפתחת התייחסות. וזה כלל מפתח בתניא. תניא, אנחנו לומדים להתייחס. הכי פשוט. אנחנו מפתחים התייחסות אחרת. אם עד עכשיו הייתה לי התייחסות למעגלי החיים שלי באופן מסוים, בלימוד של התניא, אנחנו מתחילים לפתח התייחסות אחרת. זה העניין, בסוף במה המדד אם התקדמת בלימוד, או זה, איך אתה מתייחס לעניינים. עד עכשיו היית מתייחס למצווה מסוימת ככה, לפעולה מסוימת ככה, למעגל חיים זוגי, הורי, מה שזה יהיה, באופן מסוים. אחרי הלימוד צריך להתייחס לזה אחרת. זה בסוף המדד, מה הפרודוקטיב של זה בסוף, ההתייחסות שלך, איך אתה מתייחס לעניינים. ובראש ובראשונה, איך אתה מתייחס לעצמך. האם אתה בורג או האם אתה פנס. זה הסיפור, ואנחנו נראה את זה היום
שהאדמו"ר הזקן מדבר על העניין שלנו קשה מאוד, גם שאנחנו לומדים דברים נשגבים, אלוקות, משה רבנו, בסדר? הוא עדיין קונצנזוס בעם הזה. הייתי פעם בקורס קואוצ'ינג, אז ביקשו מכל אחד לכתוב איזה דמות הוא מעריץ. וזה היה של קורס של אנשים, אני ועוד אחד היינו הדתיים היחידים שם, כולם היו לא דתיים. ו70% מהקבוצה כתבו משה רבנו. זה קטע, זה כאילו עדיין במיינסטרים, משה רבנו. אבל למה אני אומר את זה? בהקשר שעדיין אנחנו יכולים להזדהות עם דמות או עם רעיון, אבל ההתייחסות שלנו עדיין רחוקה. ההתייחסות שלנו עדיין קרה, היא עדיין כלואה פה. זאת אומרת, עולם הידע לא מצליח להגיע לביטוי תודעתי. זה כלוא פה. עכשיו אדמו"ר הזקן ירגיע אותנו, יסביר לנו שזה נורמלי. איך הוא אומר את זה? הוא אומר את זה בלשון הזהב שלו. וגם נפשו ורוחו אשר בקרבו, כך יעתה להם להיות קלות אליו בחשיקה וחפיצה לצאת מנרתקן. כבר הנפש והנשמה רוצות להגיע לידי איזושהי חוויה וחיבור עם אלוקות. כן, יש לפעמים אנשים רגש, עכשיו ראינו את זה בימי המלחמה, שאנשים רציתי להגיד תפילה, רציתי משהו להגיד, משהו כזה שיוצא, ואז הוא אומר, לצאת מנרתקן הוא הגוף לדובקה בו רק, שבעל כורחן חיות הנה בתוך הגוף וצרורות בו כאלמנות חיות. ככה הוא מגדיר את אלמנות חיות. זה המצב הנורמלי של הנשמה שלך. היא חיה כמו אלמנה חיה. מה זה אלמנה חיה? אלמנה חיה זה אומר שבעלה חי, אבל היא לא יכולה להתחתן, כי הוא עדיין חי, ומצד שני היא לא איתו. כאילו הגונה, כמו ש... לא הגונה. כן, אבל פה הוא מתכוון שיש לי מגע, היא רואה את בעלה, אבל היא לא חיה איתו. תראו את הדיוק של המשל. מה זה אלמנה חיה? הנשמה, יש לה ניצוצים שהיא מכירה בשורש שלה. הם לפעמים ניצוצים מאוד חזקים. כל אחד ואחד שיושב פה, יש לו ניצוצים אחרים של קשרי אלוקות שלו. זה לא משנה אם הוא עם כיפה או בלי כיפה, זה בכלל לא משנה. בסדר? אבל הנשמה שלו במצב של אלמנה חיה. מה זאת אומרת? הוא לא יכול להגיע למצב לחיות, קוראים לכנסת ישראל קוראים אישה. ולקדוש ברוך הוא קוראים דוד. כן? כל דודי דופק, נכון? אז היא לא יכולה כאילו להיות איתו, כי היא צרורה בגוף. ומצד שני, היא גם לא יכולה להיפרד ממנו. זאת אומרת, כי היא עדיין היא עדיין רוצה אותו. אתם מבינים? זה מצב פרדוקסלי. זה המצב הפרדוקסלי שהאדם יהודי חי. מצד אחד הנשמה שלו רוצה לצאת, מצד שני היא לא רוצה לצאת בכלות הנפש שלה, מצד שני היא גם לא רוצה להתמכר גם לגוף. אתם מבינים? זה מצב שהוא מצב פרדוקסלי. זה הסיפור של יהודי בעולם. כל יהודי ויהודייה בעולם, המאבקים האלה. וכשאדם מצליח לעבור את השלב הזה, קוראים לזה יציאת מצרים. שאדם, שמאוד ברור לו מה הייעוד שלו. רואים את זה עכשיו בפרשת השבוע, הרב ג'ייקובסון מביא את זה בשיחה יפהפייה על פרשת ויגש. בפרשת ויגש, השבת הזאת, יוסף מתוודע לאחיו, הוא מתגלה אליהם. הוא היה שליט מצרים, ואז הם לא הכירו אותו. וגם אחד הדברים שהרבי אומר, למה הם לא הכירו אותו? הוא אח שלהם הרי. מה זה לא הכירו אותו? אז הרבי מסביר שם, הם לא הכירו אותו, כי הם לא האמינו שהוא נשאר יוסף היהודי, והוא שליט מצרים. הם לא האמינו ששב"כניק יכול להיות חב"דניק, כאילו. שהוא יושב בעמדה הזה, הרבנות זה שם. זה אותו עניין, זה פשוט לא ישב להם בראש. הסיפור הזה, אתם מבינים? הם ראו אותו, אבל התודעה לא יכולה לקלוט את זה. אז הם רואים מה שהם לא מאמינים שזה זה. אז יש לנו מילה אחת שחוזרת על עצמה, מספר פעמים בהתוודעות של משה אליהם, של יוסף, סליחה, שיוסף אומר להם,
לא, אתם לא מכרתם אותי, הקדוש ברוך הוא שלח אותי למחיה. והשורש שלח, הוא אומר אותו 3-4 פעמים בפסוקים. כי השם שלחני, נשלחתי וכו'. ובעצם, מה בעצם המסר שיוסף בא ואומר להם, כאילו? הם תקועים בחוויית העולם. חוויית העולם, נשמע, הייתה מחירה. זרקנו אותך לבור, הוציאו אותך, יש ביקורת שם, מי בדיוק מכר אותו, המדיינים משכו ומכרו, או האחים, יש שתי דעות בפרשנות, כי לפי הפסוקים זה לא ברור. הייתה מחירה. ואז הוא אומר, לא אתם מכרתם אותי, השם שלח אותי. תראו את התפיסה. רגע, צאו רגע מהשתלשלות האירועים. תסתכלו רגע במקרו. במקרו אני צריך להיות פה. זה דרכך, זה לא דרכך, זה לא העניין. אני נשלחתי לפה. כי מה השאלה הגדולה, יוסף? איך הוא נשאר כזה חיוני? איך הוא נשאר כזה חנני? כן. כן. הוא יושב בבית, ברוכה הבאה, הוא יושב בבית הסוהר, והוא שואל את שר המשקים ושר הרופאים שקמו אחרי זה, הפוכים אחרי זה חלום, מדוע פניכם זעופים? מה זאת אומרת? אנחנו בכלא, מה אתה רוצה שנחייך? כן, הוא חנני. הוא גם היה חנני אצל בית פוטיפר, שהוא היה שם, שהשם נתן את חן הסביבה בעיני האנשים עליו. זאת אומרת שאנשים ראו שהבן אדם הזה מצליח, אבל הוא היה עבד, הוא בלי ההורים, הוא בלי האחים. איך הוא מצליח לשמור כל הזמן על קו כזה של חיוניות, של תנועה, של פרודוקטיביות, של אמביציונריות, איך זה יכול להיות? וזה טמון בתשובה שלו אליהם, זה לא אתם, זה הוא שלח אותי. אני צריך להיות פה במצרים, אני צריך להיות בכלא, אני צריך להיות בשליח שם, אני צריך להיות מושל מצרים. אתם נבחרתם לעשות את זה, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו, אבל זה לא אתם, זה לא הייתה מחירה באמת. זה פלטפורמה כדי שאני אגיע בדרך הטבע לפה. כי העולם לא מתקיים על פי ניסים גלויים, העולם מתקיים על פי טבע. לא עושים ניסים כל היום, כן? לא אמורים לשבור את הטבע. הטבע אמור להתנהל ואתה צריך למצוא את אלוקים בטבע. והמסר של מה שהוא אומר להם, תראו את התפיסה, זה בדיוק זה. התפיסה של להיות בגוף ולחיות כמו גוף, זה לבוא להגיד, הייתה מחירה. אני אכלתי אותה. בחיים האישיים שלי, סטטיסטית, יש לי איזה אירוע כזה, נולדתי למשהו כזה, נולדתי בצורה כזאת, נולדתי למשהו כזה. כל אחד עם המצרים שלו, עם המחירה שלו. לכל אחד יש את המחירה שלו. בא יוסף ואומר, צאו מהראש הזה. תתחילו לחשוב כמו יהודים. יהודים לא מסתכלים על זה ככה, יהודים מסתכלים על השליחות. אתה נמצא במקום שאתה צריך להימצא בו. הרבי אומר את זה כמה פעמים. יהודי נמצא בדיוק במקום שהוא צריך להיות בו. גם הטעויות מנוהלות. בסדר? לפי התוכנית שאתה חשבת. אדם עכשיו נמצא במצרים, כי יש לך את הכוחות להיות במצרים. בגלל זה גלגלו אותך להיות במצרים. אתה עכשיו נמצא בסיטואציה מורכבת, כי אתה נבחרת בגלל הכוחות המיוחדים שיש בך להתמודד עם המציאות המיוחדת הזאת. אתה מברר אותה. וזו הסתכלות של טניה, זו הסתכלות של מישהו שלא בא ומסתכל על המציאות כאוסף של בעיות או ניסיונות הימלטות מבעיות, אלא כאוסף של הזדמנויות, כאוסף של ניסיונות שהן מאוד מכוונות ומדויקות אליי. אני לא הגעתי לשם, אני לא התגלגלתי לשם, אני נשלחתי לשם. אתם מבינים את המשמעות של אני נשלחתי לשם? לא הייתה מחירה מבחינת יוסף. היה איזו פלטפורמה כזאת שאני אגיע לפה, כדי שהעולם יבין מה קרה פה, אבל אני נשלחתי, כי מה? מה האופציה השנייה? שהקדוש ברוך הוא יבוא ליעקב אביו ויגיד, שמע, הבן שלך, תגיד לו שהגיע למצרים, כבר אני אגלגל אותו. זה לא על פי טבע. אנשים מחפשים סיבה הגיונית, כן. זה ביטוי מאוד יפה לאלמנה חיה, כן? באיזה צד אתה בוחר. ואז הוא אומר ככה, ולית מחשבה דילון תפיסה בכלל, כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ובמצוותיה, כמשל המחבק את המלך הנעל. מכיוון שהדיפולט שלך, כן, הכי בסיסי, זה לחשוב גוף,
זה לחשוב מדדי עולם. זה מה לעשות, לא צריך לכעוס על זה, זה הדיפולט. ההפך, עד גיל 13 אצל בנים ועד 12 אצל בנות, היצר הרע רק מתגבר. רק בגיל 12 נכנס יצר טוב. ואצל בנים בגיל 13. אבל עד אז יש איזה מין התעבות כזאת של העניין של גוף ועניין של דרישות וצרכים, כן? ומאז מתחיל הפייט, מתחיל באמת המאבק. זה נקרא אגב, מה זה בר מצווה, בת מצווה? מה קורה? מה זה משנה אם הוא יום אחד או זה? אומרת התורה, מ-13 ויום אחד נוצרת בו דעת. עד אז אין לו דעת. מה זה דעת? דעת זה במשון האדם ידע את חווה. חיבור. הוא מתחיל להתחבר לעניינים מגיל 13 ויום, והיא מבת 12 ויום. מתחיל להתחבר לעניינים שיש כבר קשר בין זה לזה. עד גיל 13 אין קשר. ילד יכול לעשות שטויות, הוא לא מבין. הוא לא מצליח להבין. אומרת התורה, בגיל 13 יש כבר קשר בין זה לזה, בין עולם הידע לעולם התודעה, בין עולם השכל לעולם הרגש. זה נקרא דעת, ולכן גם מגיל כזה הוא בר עונשין. עד אז הוא לא בר עונשין. למה? כי הוא לא מבין מה הוא עושה. הוא יכול לעשות משהו נוראי, כי אין לו רגש לזה. מגיל הזה כבר מתחילים, יש לזה גם משמעות בענייני ירושה. האם קטין יכול להוריש? ילד ב-12 ירש $80 מיליון. עכשיו הוא אומר, אני רוצה להוריש את זה לא יודע מה. לארבע לחיות. לבת דודה, כן, לא לחיות לחיות. האם, או לא, אם יש יורשים אחרים, זה השאלה, כן? האם שומעים לו? האם יש לו דעת וכסף? אז בגיל 13 כן, עד גיל 13 לא, אם אני מדייק את ההלכה. אבל מה העיקרון? העיקרון שבאמת מצד עצמך, אל תצפה לרגע שבאמת מצד עצמך אתה תבין תובנות שכליות על פי טבע שיש באלוקות איזה עניין שהוא שווה התמסרות כזאת. לא. על פי שכל זה לא יעבוד. כי שכל זה חלק מהלבושים של הנפש. והנפש מצד הגוף, מצד נפש הבהמית, יש לה דרישות מאוד ברורות. היא רוצה כאן ועכשיו. היא רוצה לעשות לגוף good time. אם לפעמים אני צריך לדרוך על ראש של מישהו והוא לא רואה, זה בסדר. אם הוא רואה כבר, אז אני יכול להינזק, אז אני עדיף להיזהר. אבל מצד עצמי אני רוצה לעשות good time. סיפוק צרכים, בגדול. אז הוא אומר, מצד עצמך זה לא יקרה. מתי זה כן? כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ומצוותיה כמשל המחבק את המלך הנ"ל. מצד עצמך אין לך שום יכולת לתפוס שכל אלוקי. רק כאשר אתה מתחיל לשלב שני מוטיבים עיקריים. אחד זה מצוות, זה הפעולות שהוא ביקש שתעשה. והדבר השני זה הלימוד עצמו, מה שאנחנו עושים עכשיו. זה לימוד תורה בין היתר. רק שני הממדים הללו של פעולות שהוא רוצה ולימוד שלו, כן? לימוד תורה, רק שני אלה יכולות להתחיל לייצר לך איזשהו מגע ואיזשהו וקטור, איזשהו צינור שמתחיל לנגוע בך ולהתחיל לחשוב ולהתנהג אחרת. להתחיל לדבר כמו יוסף. אני לא נמכרתי. אני לא ננזפתי על ידי הבוס, אני קיבלתי מסר. החברה לא התהפכה עליי סתם, היא שיקפה לי מציאות. אתם מבינים מה זה לא הייתה מחירה? לא הייתה מחירה, אני מגיע לפה. קשה לי עכשיו איפה שאני נמצא, כי אני הכי מתאים לפה. כי אם זה קל למישהו, אז זה אומר שהכוחות שלו לא מותאמים. איפה שקשה צריך להיות עבודה. איפה שקל, זה מה שאתה מיותר. אתם מבינים, כדי להתחיל לחשוב כמו יוסף, שלא הייתה מחירה, ואני נשלחתי לפה, ואפילו, אין לי אפילו שום טרוניה וכעס עליכם. מצד הטבע, מכרתם אותי.
הרסתם לי איזה 25-30 שנה מהחיים. לא ראיתי את אבא שלי, לא ראיתי את הילדים שלי, לא ראיתי את אח שלי. אין לו את זה. הוא מבין שאני שליח. כשאנחנו שולחים עכשיו חיילים לקרב, אף חייל לא בא ואומר, לא בא, רגע, למה שלחתם אותי? אני לא ראיתי את המשפחה, אתם ישנתם פה בכיף, ואני זרקתי שם באיזה בית, נכון? אין תפיסה כזאת, למה? כי הוא שליח. זה מאוד ברור לו שהוא שליח. ויוסף בא ואומר, כדי להתחיל לחשוב כמו שליח, שהמציאות שלי היא מאוד מדויקת לי, ואני נמצא בדיוק במקום שאני נמצא, ובן הזוג שלי הוא מדויק לי, והמשפחה שלי מדויקת לי, גם אם יש עניינים. זה המקום שלי. אז מתחילים להגיע לידי מנוחת נפש. כשיש מנוחת נפש אפשר להתחיל לעבוד. לא מנוחת גוף, מנוחת נפש. הגוף יכול לעבוד מאוד חזק, אבל יש מנוחה בפנים. אבל אם הגוף, וההפך, הגוף יכול להיות מאוד רגוע, אבל בפנים אין מנוחה. אבל כדי לעבוד טוב צריך מנוחת נפש. וזה מה שהוא אומר פה, שמצד עצמך אתה לא יכול, כן? לא יכול להתחבר לחשיבה כזאת. זה לא נורמלי. זה לא על פי טבע בכלל. לית מחשבה תפיסה בכלל. מחשבת אנוש לא יכולה לתפוס אלוקות. זה גדול עליה איזה 1000 מידות. אז איך כן? רק על ידי קיום התורה והמצוות, כל אחד במה שהוא יכול, בקצב ברמה שלו, ופה הוא מוסיף כמשל המחבק את המלך. מה זה משל לחבק את המלך? כשאדם מחבק את המלך, הוא מחבק את המלך? לפי התשובה שלי, לפי הטון שלי, התשובה היא לא, נכון? אז מה הוא מחבק? מה הוא מחבק? אולי את כן, הכי פשוט. החלק של עצמו. את הבגדים שלו. אתה מחבק את הגלימה שלו. אתה לא נוגע בו ממש, יש ביניכם חיץ. אבל בכל זאת זה נחשב שאתה מחבק את המלך. אז זה המשל שההתעסקות שלנו בציוויים שלו ובחוכמה שלו, כי התורה נקראת חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן אין זה משנה איזה חלק אתה לומד. מה זה משנה? אתה נחשף לחוכמתו ולרצונו של אלוקים. מה זה משנה באיזה חלק? גם אם אתה תעשה את זה פעם וגם אם אתה לא תעשה. היום ברוך השם אנחנו לומדים דברים שנוגעים בנו, ובטח נשים שלא מחויבות ללמוד הלכות ש"ס, קלאסי, יש הרבה תחומים שמתחברות לגמרי. אבל גם ברמה ללמוד עכשיו איזה סיפור על שאול ודוד, על המרדף תום וג'רי הזה שהיה שם. בסדר? זה לא סיפור, זה ביטוי אלוקי. כשאתה מתעסק עם זה, ברמה הכי בסיסית, גם ברמה של הפשט, אתה נחשף לרצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי התורה נקראת משל הקדמוני. מה זה משל הקדמוני? מי זה הקדמוני? קדמונו של עולם, זה אלוקים. והתורה נקראת משל הקדמוני. זאת אומרת, הדרך שהקדוש ברוך הוא בחר להגיע למצב שיהיה איזה קונטקט, שיהיה איזו התייחסות בין אדם, שעניינו לקום אחר בבוקר, האוטו יתניע, לא יתניע, יהיה לי משחת שיניים, לא יהיה לי עגלה ברמי לוי או לא. זה הצרות הקטנות שלנו, כן? זה מה שמעסיק אותנו, אנחנו בני אדם. אני אקום אחר רעב, לא רעב. כל מיני כאלה קטנות. בסדר? זה מה שמעסיק אותנו. כדי להתחיל להגיע לאיזשהו קשר עם האדם הזה, כן? הוא יצר את התורה באופן גאוני. למה דווקא באופן כזה? אף אחד לעולם לא ידע. זה גדול עלינו, גם גדולי זה. אפשר להסביר את התורה ולתת לה טעמים על פי רוח הקודש, מרש"י והגמרא וכו'. אבל להבין בדיוק למה דווקא הוא בחר בסיפור של אברהם, ולמה הוא קורא לו אברהם, ולא התחיל לקרוא לזה משה, ולמשה קוראים אברהם. יש 1000 סיבות למה כן, לכאן ולכאן. אנחנו לא יודעים באמת, אבל אנחנו רק יודעים שהתורה ופרשת השבוע זה סיפור שהוא נוגע לי. שהוא מדבר אליי 2023. כן? כן. שיוסף... שתקעו לה שם. כן. אנחנו רק... ברוכה הבאה. אנחנו רק יודעים שיוסף והאבות, אברהם, יצחק ויעקב,
זה לא סבא לכזה טוב עם זקן לבן, כל אחד איך שהוא מתאר אותו. זה חלקים בנפש. זה בחינות, זה סוג של DNA יהודי, שהוא מורכב מאבות, והוא מורכב אחר כך ממשה ומיוסף ובחינת אהרון, וכל דמות כזאת היא בחינה בנפש. זאת אומרת, שיוסף בסיפור של מצרים, כן, או תיקחו את שרה, זה נוגע לנשים, יש שיחה של הרבי על זה, ששרה, שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא בסיפורי בראשית, אומר לאברהם, לך לך מארצך מבית אביך אל הארץ אשר אראך, נכון? אז הוא אומר לו, עשך לגוי גדול וכולי. מה קורה אחרי הסיפור הזה, אתם זוכרים? אברהם אבינו עוזב את כל החבילה שיש לו, את כל החמולה, והולך לארץ כנען. ומה קורה שם? ויהי רעב גדול בארץ. הוא מגיע, בום, רעב. מה צריך לעשות? וירד מצרים. אבל רגע, אמרת, חצה חצי גלובוס, מבבל, מעיראק של היום, מגיע עד לארץ כנען, לארץ ישראל. יש רעב. הוא אמר לי, ללכת עשך לגוי גדול. יש שינוי בתוכנית. ואז הוא יורד למצרים. במצרים הוא צריך להביא את אשתו שרה לפרעה. עכשיו, פרעה זה מלך, הוא עושה מה שהוא רוצה איתה. זאת אומרת, כבר הניסיון. הרבי מסביר שם שכל הניסיון, כל האוסף בעיות האלה, זה ששרה, לפי המדרש, וגם לפי הפשט, פרעה לא הצליח לנגוע בה, כן? וגם מצידה לא היה עניין בוודאי. זה יצק לכל נערה ובחורה יהודיה, לדורי דורות, את היכולת להתמודד במצבים כאלה. ככה הרב מסביר. זה הסיפורים, אתם מבינים? מה זה סיפור? התורה היא נצחית. ההתמודדות היא נצחית. ההכרעה שלה, הפוטנציאל כבר נקבע שם. מה שאנחנו לא דורשים מאומות העולם. יש דיון הלכתי, האם צריך להחזיר, כתוב שיהודי לא צריך להחזיר אבדה לגוי. כן, נשמע מקומם. גוי איבד, לא יהודי איבד חפץ, לפי ההלכה לא חייבים להחזיר לו. ולעומת זאת יהודי איבד חפץ צריך להחזיר, חובה להחזיר. בסדר? כי כתוב, השב תשיב לאחיך, ולא יהודי הוא לא אחיך. אז המפרשים מסבירים שם מה העניין, למה לא להחזיר ללא יהודים? מה זה משנה? הוא אומר לך, תקשיב, זה שלי, הנה כתוב השם שלי, זה הסימן. מה העניין? אז כתוב שם, מכיוון שאומות העולם בינם לבין עצמם לא מחזירים אבדות, אז אנחנו לא מוכנים להחזיר להם. זה מה שכתוב. היום זה סיפור אחר, היום יש משום איבה וכל מיני עניינים אחרים, שהיום כן מחזירים בסיטואציה שאנחנו נמצאים. אבל אני אומר בבייסיק, כי באמת אצל אומות העולם אין את העניין הזה. זה לא כזה טרנדי כמו אצלנו להשתדל ולעשות במה. יש בבית המקדש הבמה שמכריזים על אבדה. מי שעבד זה וזה בשלוש רגלים, יש לו הזדמנות ללכת לראות אבדות. אין את זה בתרבות, גם לא הדתית שלהם. כן? אומות העולם מוצאים, הוא הולך. אני ראיתי את זה בעין אצל כמה אנשים, לאו דווקא ישמעאלים. אז מה הנקודה? הנקודה שמצד הטבע אתה לא נדרש באמת לחשוב ככה, כמו יוסף, או להתמודד כמו שרה. מצד הטבע זה לא, ממש לא. נזרום עם החיים. בא לך, תעשה מה שבא לך. לא בא לך, כן בא לך, לא בא לך, זרמי, תעשה מה שאת רוצה. אבל מצד שכל אלוקי, כדי להתחיל לממש את החלק הזה שיש בך, שקוראים לו נשמה, שקוראים לו נפש אלוקי, זה לא יכול לבוא מאישון סיגריה ומחשבות. זה פשוט לא. אתה יכול להרהר כמה שאתה רוצה על שקיעה או על זריחה. זה פשוט לא. זה יקרה בקריאייטיב, במצוות, בפעולות, שהשכל שלך ממש לא היה ממציא אותם. אף אחד לא היה ממציא את המצוות האלה, הן מוזרות לשכל אנושי. אפשר היום להתרגל להכל, אבל מבטיח לך, רון, שאם הייתי יודע לך 20 אפשרויות, מצוות תפילין על איך שנראית היום, היא לא הייתה אפילו ב10 ראשונות.
מבחינת האם אתה מצליח להמציא דבר כזה. זה עזר לנו הסיפור הזה. כן? תיקחו כל מצווה שאתם רוצים. אתם תראו שאתה יורד לפרטים, זה ממש לא... אין בזה שום שכל. כן? יש, בהלכות קידושין, אישה יכולה לשלח שליח שהוא יקדש אותה. אוקיי? איש יכול לשלוח שליח לקדש אישה. שולח אותה עכשיו לניו יורק, והוא מקדש אישה, והוא פה בארץ. זה כן. ובגט זה הפוך. בגט הוא יכול לשלוח שליח, הוא יכול לתת, אבל הוא חייב, אם הוא שם את הגט על שולחן, היא לא מגורשת. הוא חייב לשים לה את זה ביד. למה? כי כתוב ונתן בידה. ככה כתוב בתורה. עכשיו תגידו, באפשרויות של ה-20 שאמרנו, זה היה כזה משנה, מה זה משנה? לא, ככה הוא רוצה. איך כתוב שמותר לחתן אם זה לא פייס טו פייס? לא, זה לא נקרא לחתן, זה נקרא לקדש. לקדש אז? מה זה אומר לקדש? מי אמר שחתונה זה חייב להיות... לא, אני שואלת, אתה אומר נתן בידה זה כתוב. זה אומר שמרגע זה היא מקודשת לו? זה אומר שהיא אשת איש? למה אבל לא צריך שהם יהיו אחד מול השני כי לא ברגע כל חייב- כך חשוב שהם הופכים להיות כי לא חייב 3 כינורות ו2 תופים בשביל להתחתן. זה הלכות קידושין. יש מצבים שהאדם רוצה לקדש מישהי מעבר לים, או במקום אחר, והוא לא יכול להגיע. מה יש לו לקדש אותם מעבר לים? יש מציאויות הנה, תראי, הנה, השאלה שלך זה בדיוק השאלות האלה. מנקודת המבט שלך, שסידרת לך בראש מה זה קידושין, אין מציאות כזאת. פשוט נראה לי לא רלוונטי. אבל יש מקומות שזה רלוונטי. אדם רוצה שאשתו תהיה אשתו עכשיו, לפני שמישהו אחר יקדש אותה. אז הוא מקדש אותה עכשיו, ועוד חודשיים אנחנו ניפגש. יש מציאות כאלה. אנחנו רגילים להכל, הכל אצלנו היום אינסטנט. אבל המשמעות של הקידושין שהיא קודם כל נאסרת מאותו רגע על אדם אחר. האם הוא עדיין קיים את המצווה? לא, אבל מרגע הזה היא נאסרת. יש לזה המון משמעות כלכליות גם. האם היא יורשת או לא יורשת? זה לא כזה... או שאתה לומד הלכות קידושין והלכות גיטין, חבר'ה, בסוף זה... אירוסין, אנחנו לא עושים היום אירוסין בשני טקים. היום האירוסין והקידושין זה בטק אחד. זה ביחד. כאילו וורט גם נחשב. וורט זה לא אירוסין. זה רק טקס, זה רק... וורט זה פשוט קרקרים ברמה. זה לא טקס. אבל זה לא, אין לזה שום משמעות משפטית. יש לזה, יש לתנאים משמעות. אם בני משפחה קבעו תנאים, והם התחייבו כבר כספית אחרי זה, כן. יש לזה משמעות משפטית, אבל לא בין בני הזוג. היא לא נאסרת על אף אחד, והוא לא חייב לה כלום. כן. היום זה מעובר. רק היום עשו תחת פעם, בזמן המשנה, הוא היה, יש אפילו במסכת כתובות כתוב, החתן היה מארס אותה והולך לגור בבית שלה ביהודה, זה היה, בגור עם אבא שלה, במשפחה. מתחתנים אחרי שנה. את יודעת למה שנה? כי היא צריכה 12 חודש להתייפייף, והוא צריך 12 חודש לארגן ממון לחתונה ולבית. כן, זה לא כמו היום, זה היה תפיסות אחרות, היום זה אחרת. אני קצת מבולבלת, כי פתחת בזה שאנחנו צריכים שהראש יהיה שולט על הרגש. כאילו אפילו לא 50-50, כאילו ממש הראש שולט על הרגש. ובסוף כאילו הראש לא יכול להבין, ורגש דווקא הרבה יותר יכול להבין, כאילו גם בסוף אמונה אומרים שכאילו כמה שזה בסוף מאוד רגשי, כאילו הרבה יותר פנימי, והמוח לא יכול להבין, כאילו... לפי מה שאת אומרת, את לא חוטאת. מה זאת אומרת? אם יש לך רגש פנימי ואמונה חזקה, אז אדם לא אמור לעשות חטאים. נכון? אוקיי. אז למה הוא חוטא? כי הראש עובד, זה מה שאני אומרת. לא. מצד השכל האדם לא יעשה חטאים. מצד השכל הוא הכי לא יעשה חטאים. הוא יודע מה המשמעות של חטא. מצד הרגש הוא יעשה חטאים. אבל מצד הרגש כן.
אבל הראש שלנו לא מסוגל להבין את גודל הדבר. אז איך הוא כן? זה בדיוק העניין. זה, נכון, לית מחשבה תפיסה בכלל, אבל איך כן? רק מתי היא תפיסה, מתי היא תופסת, רק כשאני לוקח את 3 לבושי הנפש, מחשבה, דיבור ומעשה, ומתלבש ומלביש בהם את התורה והמצוות. זו הדרך היחידה שלך, להתחיל להתקרב לרחבת ה-16 של יוסף. להתחיל להתקרב לרדיוס שלו בכלל, לחשיבה של יוסף. להגיד, לא נמכרתי ואין לי שום תינה על אף אחד. מה שנקרא, להתחיל להגיע לרדיוס של צדיקים. בסדר? אנחנו לא נהיה צדיקים, לכל המאוכזבים. אבל בינונים כן. בינוני כן. בינוני מתנהג כמו צדיק, אבל יש לו מאבק פנימי עדיין. אבל הוא מנצח את המאבקים. רגש, ההגדרה הכי מדויקת שאני מצאתי לו זה גפרור. זה להבה גדולה, אבל נכבט. אנחנו מדברים על נרות. לא על להבה גדולה, אבל לאורך זמן. הרגש הוא מאוד מבלבל. מאוד מאוד מבלבל. ואנחנו לא עובדים רגש. אנחנו רוצים שהרגש המאוזן, למדנו את זה בפרקים הראשונים של התניא, הוא בא שהמחשבה, חוכמה בינה דעת, מולידות את הרגש. ולא הרגש נדלק בפני עצמו. כי אם הרגש מוביל, אתה אחר כך יכול להגיע למצב שאנחנו נסיים את המלחמה הזאת עוד שבוע. בלי הישגים. אבל אם השכל יוביל... כרגע זה מה שקורה. כן, בלי לרמוז. אבל אם השכל יוביל, אז כן. יש לנו משימה, אני מבין, אני אורז את השכל בפרופורציות הנכונות שלו ועובד. ואנשים שמובלים על ידי רגש, זה אנשים שכל יום עושים לעצמם חרקירי. כי גם פגעו בו, אז הוא לא מצליח להתמודד עם הרגש יוצא, כי הרגש הוא הביטוי הראשון לתגובה. אבל זה לא אמור להיות ככה. הביטוי הראשון לתגובה זה שפגעו בך, הוא צריך להיות השכל. וכדי להתחיל לחשוב בצורה כזאת שמוח שליט על הלב, אתה צריך להתבונן בגדולתו של אלוקים, לקבל פרופורציות על עצמך, להתחיל לייצר לעצמך מודלים אחרים של חיים, בנוסף, ללמוד ולעשות כל מה שאתה יכול בציווי האלוקי, ואז אתה מתחיל לחיות חוויית חיים אחרת. ואז אתה יכול לצאת מהמקומות שאתה תקוע בהם עם עגלה 2 מטר בבוץ. רק אם אתה להתחיל לחשוב אלוקות, כמו יוסף. אני לא נדפקתי, ואני לא אכלתי אותה, ואתם עדיין האחים שלי, ואני אוהב אתכם באותה מידה כמו לפניכם. אני פשוט נשלחתי. זה שאתם נבחרתם, מגלגלים חובה על ידי חייו, זה עניין שלכם איתו. זה לא עניין שלי. אבל אני נשארתי מאוד יציב ביחס שלי אליכם. וזה חשיבה של צדיקים. זוכרים את הסיפור שאמרנו, סיפרנו אותו כמה פעמים, כל פעם הוא בול נכנס לעניין. שבא מישהו לאדמו"ר הזקן, מייסד חסידות חב"ד בעל התניא, והוא היה עשיר והוא נפל מנכסיו. אז הוא בא ואמר לו, רבי, נפלתי מנכסיו, אני רוצה ברכה, אני צריך לחתן את הבנות שלי, ואני צריך להמשיך לתת צדקה, ואני צריך זה, ואני צריך זה, ואני צריך זה, וזה. ואז אדמו"ר הזקן אמר לו, עד עכשיו מנית מה אתה צריך, אבל לא אמרת למה צריכים אותך. זה התשובה של יוסף לא נמכרתי. אני צריך להיות פה. הוא לא צריך את היחס שלכם. ברגע שאתה משנה את המוד הזה למה צריכים אותי, אז אתה הופך מפגיע, מצרכן, מכל הזמן תסתכלו עליי כמה אני מיוחד או מיוחדת. או כל פעם שאתה נכנס לאיזה פורום, כולם צריכים לדעת שאתה פה, כי אתה פשוט, אתה נזקק. אתה נזקק לצומי כל היום ברמות שונות, זה לא משנה איזה רמה זאת. אבל אדם יציב לא נזקק לזה, אדם יציב בא להשפיע. המציאות שנכנסתי אליה, שהשלחתי אליה, היא זאת הנזקקת. אני באתי לעבוד. לא באתי עכשיו להיעלב, באתי לעבוד.
וזו תפיסה שונה לגמרי, וזו תפיסה של טניה, של חסידות. כדי להתחיל לחשוב ככה, מצד הטבע אתם לא אמורים לחשוב ככה. כדי להתחיל לחשוב ככה, צריך להתחיל לעשות ולעסוק בזה, כן? ולכן הוא ממשיך, והיא לזאת, יעתה להם לחבקו בכל לב ונפש ומאוד, כן? זאת אומרת, על אף שהחוויה שלנו עם אלוקות, היא בסוף חוויה שמפריד בינינו לבינו בגדים. אני מחבק את המלך, לא את המלך עצמו. אני מחבק אותו עם הזה, אבל אני עדיין עכשיו את המלך. על אף כל זאת, עדיין תהיה תנועה חזקה של הנשמה, של הנפש הפנימית האלוקית, כן להגיע לתנועה של חיבוק ולא להיתקע עם הגוף, כן? זה מה שהוא אומר. דהיינו קיום התרי"ג מצוות במעשה ובדיבור מחשבה, שהיא השגת וידיעת התורה כנ"ל, הנה כשמעמיק בעניין זה, בתעלומות תבונות ליבו ומוחו, תראו את התנאים של העיסוק. תעלומות ליבו, מה זה תעלומות? מה זה תעלומות? יש לכם... מה זה תעלומות? תעלומות ליבו ומוחו. מה זה תעלומות? כן? יש צדדים של הלב והשכל, ליבו ומוחו, שהם גלויים, ויש צדדים מאוד פנימיים. לכל דבר יש משהו חיצוני ויש משהו פנימי. כל דבר. ככה העולם בנוי. אתה יכול להפעיל את כלי השכל והלב שלך באופן חיצוני, אבל רוב האנשים מפחדים להפעיל את הצד הפנימי, את התעלומות הנפש. ותראו מה הוא מתחיל, בתעלומות תבונות ליבו ומוחו. הוא מדבר פה מעמיק בעניין הזה, תעלומות ליבו ומוחו. מה זה לי? זה היה צריך להיות הפוך. תתחיל קודם כל במוח, ואז תלך ללב. אומר לא. היעד האמיתי של כל... מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? רחמנה ליבה באe. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלך, את הלב שלך. הוא לא רוצה את השכל שלך. למה? כי הלב שלך זה הדבר שהכי קשה להגיע. גם אתה כלפי עצמך. יש אנשים שחסומים רגשית במקומות מסוימים. לא מוכנים לפתוח אירועים של החיים שלהם. לא מוכנים לדבר על בעיות שתוקעות להם חצי מהחיים. יש להם איזה חסמים רגשיים מאוד ברורים. הם יודעים אותם, כל אחד יש לו את העניין הזה. בסדר? זה תעלומות הלב. הוא לא מוכן, יש התקשרות לבבית עד גבול מסוים, מפה אתה כבר לא נכנס. ומה התורה דורשת? התורה דורשת שהקשר עם אלוקות יהיה בלי מחיצות, חיצוני ופנימי. אלוקים רוצה אותך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אל תעשה לי עכשיו, לא טלטליות ולא גדרות. אני רוצה את כולך. אנחנו, מצד עצמנו, קשה לנו להגיע לרמה שאני מודה שאני דתייה על מלא, כמו שבן גביר אומר. יש לכל אחד ואחד את הגבולות שלו. איך אנחנו יודעים את זה? כי לפעמים אנחנו מתפתחים להיות דתיים. לפעמים אנחנו מתביישים להגיד את מה אנחנו חושבים. אבל אם אתה כל כך שלם עם עצמך, אז למה אתה מתבייש? זה כי אתה בפנים, בתעלומות הלב, עדיין לא נכבשת. אתה עם גבולות. גם לפעמים בקשר זוגי, יש כאלה שמציבים גבולות, או בכלל לא נותנים להתפתחות כזאת לקרות. כן? הם מדברים איתך בחציוניות עליהם. זהו, הם ידברו איתך בקול, סבבה, זרום עם זה. אבל זה לא יהיה יותר מזה. והתורה, אגב, גם במודלים הזוגיים שלה, התורה דורשת, אנחנו אמרנו את זה 1000 פעם, שהתורה דורשת, האהבה שהתורה מדברת היא רגישות. להגיע למצב שאוהב את אשתו כגופו, או אישה עושה רצון בעלה, זה לא מודלים נורמליים. בעולם זה לא... מי יכול להגיע למצב שאוהב את אשתו יותר מגופו, או כגופו?
מי יכול להגיע למצב כזה? אבל התורה דורשת את זה, למה? כי יש פלטפורמה שמאפשרת את זה. אם אתה פתוח בתעלומות הלב והמוח, אז אתה גם יכול להיפתח במעגלים אחרים, זה מיד מקרין על תקשורת סביבתית בכלל. אתה אדם שלא נבהל להכיר אנשים אחרים. אתה אדם שלא נבהל גם מהערה או ממישהו שנופל עליך. כי אתה מסתכל על הכל כחבילת מסרים כל היום. כחבילת טיונינג כזה, כמו ג'יירו כזה. כל הזמן עושים לך ג'יירו שתהיה יציב. בסדר, אז נתן לי... אז מה קרה? כאילו, לאן לקחת את זה כבר? מישהו חתך אותך בכביש, מה קרה? לאן לקחת את זה? אתה כל כך נזקק, כאילו, שאתה מגיב בצורה כזאת. כל היום צריך ללטף אותך, ואי אפשר להעיר לך זה. באדם הזה אי אפשר להעיר לו שום דבר, הוא מיד מתקבצן, הוא מיד מתקרנן. עכשיו, אני לא מדבר על מישהו, אני מדבר על עצמי, אני מדבר על כל אחד פה יש לו את העניין הזה. אלא אם כן הוא צדיק, ואז השיעור מיותר פה. עבורו. אבל במודל הנדרש, הוא אומר, ותעלומות תבונות ליבו ומוחו, בסדר? זאת אומרת שהוא מוכן להגיע למצב שמישהו כובש לי את התעלומות, את העולם הפנימי שלי, את הרובד הפנימי של הלב שלי, לא החיצוני. וגם ברובד הפנימי של השכל. מה זה רובד פנימי של שכל? שזה כבר כל כך תקוע לי בראש, שלעולם לא תשכנע אותי אחרת. שאלוקות ואני מבחינה הגיונית זה הולך ביחד. גם ההיגיון בתורה הוא הולך ביחד. כן? שחכמים אומרים, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אני בטל לגמרי לאמירה הזאת. אני מנסה להבין מה החכמים אמרו, הם לא אמרו את זה סתם. אנחנו יודעים מה היה בין דוד לבית שבע. הפסוקים ברורים. זה יושב על אותו מקום, לא אתם מכרתם אותי, אתם לא הבנתם בכלל מה קרה שם. אתם לא הבנתם את ההשתלשלות של הדברים. כי אם דוד הוא הנושא המרכבה 4 אחרי אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו חלילה יכולים לייחס לו חטא של מתחת לחגורה, סלחו לי, אז משהו פה לא מסתדר בגישה, זה לא יכול להיות. אז חכמים אומרים, כל האומר דוד אינו אלא טועה. חטא. אינו אלא טועה. אתה לא הבנת מה קרה שם. כל מי שאומר, בוא ניקח את זה ליוסף והאחים, פתחנו עם הסיפור הזה. כל האומר שיוסף נמכר אינו אלא טועה. זה אותו עניין. לא אתם חרתם אותי. וכשאדם מתחיל להסתכל על החיים שלו בצורה כזאת, שהוא נותן, שובר את התקרות זכוכית או את המחסומים, תן רגע להתקשר, תן רגע. אנשים מפחדים להתקשר מסיבה אחת, מרכזית, והיא החשש להיפגע. זה הבעיה שאנשים חסומים. החשש להיפגע, הוא מפחד להיפגע. למה הוא מפחד להיפגע? כי אם הוא זורם, אפרופו רגש וזה, אז הוא נקשר, אז הוא מאבד את זה. אז מה המתכון לא להיפגע? לא להתחיל עם רגש. פשוט ככה. צריך להתחיל עם הרבה שכל במערכת זוגית. זה נשמע הפוך על הפוך, ניגוד הטבע, אתם זוכרים? מערכת זוגית צריכה לבוא מאוד, מאוד בהתחלה, מאוד קרה. יש פה דיל, בואו נראה מה אתה שווה, אני רוצה להסתכל באופן מאוד אובייקטיבי על הפרופיל שלך. אתה בן אדם שיכול להתחייב או לא? אתה בן אדם, בפרופיל שלך, אתה מתחייב למערכות, אתה בורח ממערכות, ולפי זה אני מקבל את ההחלטה אם אני המשכה איתך או לא, כי הבעיה תחתנה מה יהיה איתי. כן, אבל אנשים משתנים. גם זה צריך להיות ברור. גם זה צריך להיות לפחות במינימום זמן. הרציפות של זה, כן, שזה לא קרה, אתמול אחת להשתנות ואז... משתנים כל רגע. גם זה צריך לבוא לידי ביטוי. לא דקלרטיבית, צריך לבוא לידי ביטוי. מסכים איתך, אנשים משתנים בוודאי, אנחנו הראשונים שמאמינים בתשובה, העם הזה. אבל זה צריך לבוא לידי ביטוי. כל אחד בתהליך שלו, לפעמים אנחנו כמו איזה משהו בתוך האדמה, שהוא מתבשל. אני הייתי 10 שנים כאילו, נראית חילונית כלפי חוץ, כאילו כל זה. בפנים אני מתבשל אצלי משהו, ואז ברגע משהו מתפרד, ואז אומרים, מה קחתי? ואז אומרים, מה זה ככה? פתאום, מה קרה? אבל לא קרה, 10 שנים זה קרה, כאילו, אף אחד לא יודע פתאום מה. נכון, השאלה אבל את יודעת, בסוף גם בחיים, ובטח בעולמה של תורה, מה קובע בסוף?
הפעולות. האם אתה עושה את זה או שאתה מצהיר את זה? כן, אבל אתה לא יודע מתי זה ייעשה. זה לא משנה, דיברנו על זוגיות. מישהו יגיד לך, תקשיבי, אני הייתי פעם לוקח 3 פייסלים ביום, הפסקתי עם זה. אוקיי, מה השאלה שתשאל לי הבאה? כמה זמן כבר הפסקת? הוא יגיד לך, מלפני 3 שעות. מה זה רלוונטי ההצהרה הזאת? באמת אני שואל, מה רלוונטי? תגיד לי כבר שנה, וואלה. תהליך. אבל אי אפשר לדבר איתי עכשיו בטווחים כאלה שהם לא משכנעים. אני בעד תשובה, ובטח, מה זה אני בעד? התורה בעד תשובה. אדם יכול להיות הפוך לגמרי, אבל התהליך חייב להיות מתורגם בזמן, ברציפות. כן? זה חייב להיות מתורגם. ולכן, איך הגענו לזה? כן, הגענו לזה מהחשש להיפגע ואיך לבנות מערכת יחסים נכונה. התורה לפי ההלכה לא מעודדים הרבה פגישות לפני. למה? כדי שלא תהיה התקשרות לבבית, ואז גמרת את יכולת השיפוט. גמרת. את מאוהבת. את כבר לא רואה כלום. זהו. נגמר האובייקטיביות של הקשר הזה. את יכולה פתאום לגלות משהו אחרי 2 שאתם גרים ביחד. מה העניין? לא חבל 2 האלה. זה נראה כאילו מאוד דרקוני וזה, אבל זה בכל הטוב. מקרה היא תגלה את הדבר הזה אחרי 2. לא. מה לא? היא תגלה, היא תתחתן איתו, ואז היא תגלה אחרי 2. מה שהיא הייתה מגלה בכל מקרה, זה לא משנה. לא. פשוט כבר עכשיו לא, היא זה לא מה נשואה, אבל יש לה שאמרתי. מחויבות אליו. לא, זה לא מה שאמרתי. לא נתחל בשכל. אם התחלת בשכל, יש לך יכולת זיהוי עכשיו של הבעיות. האם זה רציני או לא? לא, אבל יש דברים שמתגלים, כי שקופץ אחרי הדגל 5-6 האדום פגישות אין אי אפשר רגש. לזהות את הכל. וואה. אבל יש דגלים אדומים שאם יש לך רגש את מפספסת. אין בעיה, סבבה, אבל אחרי 5-6 פגישות לא משנה מה, עובדה יש שזה- דברים שיש... עובדה שזה אבל- עובד, עובדה שזה עובד. עובד, אני חושבת בטוח שיש שזה דגלים עובד, אבל מאוד גם פשוט. בטוח שיש מקרים שזה לא עובד. כן, השאלה מה סטטיסטית כמה. זה לא, טוב, לא משנה, זה לא... למה? לא- אני מדבר עובדות. לא, אין בעיה. העובדות שאנשים שגרו לפני הנישואים ביחד, אחוזי האי הצלחה להחזיק את הנישואים הם 35-40%. כאלה שגרו ביחד? כן, אבל גרתם ביחד, למה זה לא תפס? כי זה לא עובד ואם ככה. הם לא גרו ביחד, למה זה כן תפס? לא, תראי למשל... אם הם גרים ביחד אחרי החתונה, לא, למה זה כן תופס? זה מה שאני אומר, שברגע שאין מעורבות רגשית, היכולת שלך להסתכל אובייקטיבית על הבן אדם, ולקבל החלטה, האם כל נישואים הם סיכון. דיברנו על זה מספיק. כל ניסוי עם התקשרות עם סיכון. אני יודע מה יקרה מחר בבוקר. בדיוק. אני יודע איך היא תיראה בלי האיפור מחר בבוקר, אני לא יודע. אבל כל ניסוי עם סיכון. אבל היכולת שלך להסתכל אובייקטיבית על הקשר, ואגב, חייב להיות משיכה, כן? זה לא ש... אבל אמרת שכאילו הפשוט זה הפעולות, נכון? כן. ואתה לא נותן פה אופציה לפעולות יותר מדי, אם אתה מסתכל רק שכל. הפעולות, כאילו גם מבחינתי... יש מצוות תעשה ויש מצוות לא תעשה. נכון. זה שאתה לא עושה את זה, זה גם פעולה. זאת אומרת, זה שאתה לא נגרע אחרי הרגש, זה גם פעולה. לא, הסיפור הוא, אם אנחנו מדברים על קשר, הסיפור, אם הוא מתחיל רק בתשוקה, אוקיי? או אם הוא מתחיל בשכל, של ברר ערכים משותפים, מטרות משותפות, מה רוצים בחיים. הרבה פעמים זה דיונים שגם אנשים אחרי 2 שהם גרים ביחד הם לא עושים, בינינו. כן. רגע בצורה... אבל השכל כל הזמן עובד, זה עד כמה הוא מושפע מהרגש, לא? אנחנו פה, תמיד אני מטיל פה את הפצצה הזאת, לא שהרבה תגיד אנשים לא אוהבות, שבחורות לא אוהבות. להגיד בדייט הראשון, לפני שאת מושכת את הכיסא כדי לשבת, שלום, אני באתי להתחתן. עכשיו, אם הוא נבהל, הצלת 2 להתבזבז איתו, כי הוא לא בא להתחתן. אנשים לא באים לרעיון עבודה, תגיד, אתה רוצה לעבוד? ברעיון עבודה, אתה רוצה לעבוד? זה לא עובד ככה, חבר'ה. צריך להכניס קצת שכל באירוע הזה. אני בהנחה שבאת לעבוד, נכון? מה כל כך בעייתי במשפט הזה, כאילו? זוג היום שהוא הולך לפי זה לפחות, הם שניהם באו להתחתן, ברור, זה היה בנתת הפגישה. זה לא כזה ברור שאני... לא, אני אומר על זוג שהולך את זה. היום אני יכול להגיד לך שמצד הבנות זה יותר ברור, מצד הבנים, הם כשהם שומעים את זה מתחילים להשתעל. אבל זה ככה אמור להיות. זה ככה אמור להיות, אני מצטער לכל המאוכזבים והמאוכזבות. יותר נכון, כל המאוכזבים, אופק. אבל זה ככה אמור להיות. מה קורה? הם הולכים לגור ביחד,
ואז היא שנה דוחה את זה, ואז אחרי שנה מתחילה להגיד חתונה ומשתעלת, כדי שהוא חצי ישמע, ואז יש שנה מתי לדבר איתו על העניין הזה. היא דוחה את זה חצי שנה כי עוד לא מצאת הזדמנות, כאילו מרגישה נזקקת, כאילו מה הקטע? איפה הדיגניטי הפנימי שלך עם עצמך? אתה רוצה משהו, say it. אני אומר לכם, זה אותו דבר כמו רעיון עבודה. אתה באת לרעיון עבודה, כנראה שאתה רוצה לעבוד, ואני רוצה להעסיק. אם צד אחד לא בעניין, אז בשביל מה? כאילו, טוב, תתחיל, נראה אם תרצה לעבוד. זה נשמע לכם דיל נורמלי, אני מדבר בשיא הרצינות עכשיו, חברים. חבל על הלב, וחבל על הצלקות, וחבל לבוא עם עגלה של חוויות לא רלוונטיות למערכת הבאה. בשביל מה? אז מה עושים? עובדים נכון, עם שכל. מדברים על ההתחלה. עובדים, מה, אתה התחתן? יש לנו הוראות הפעלה של שולחן ערוך, ועובדים לפי זה. רבי אומר את זה. סרט מאלף. רבי כותב את זה היום בפירוש. בדור שלנו יש המון פחד, רואים את זה בכל מיני רבדים. פחד להתחייבות. בוודאי. כל מיני רבדים. למה יש פחד? הכל מאוד מהיר. למה יש פחד? דיברנו על זה הרבה. כי אנשים מרגישים לבד. הם שכחו שהקדוש ברוך הוא איתם. אתה לא לבד באירוע הזה. כלה שנכנסת לחופה, מלווה אותה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. חתן שהולך לחופה, הקדוש ברוך הוא מלווה אתכם, את שניכם. איש ואישה, יש ביניהם י' וק', י' ק', זה שם השם. אתם לא לבד באירוע הזה. ואנשים שוכחים כל הזמן להכניס את העניין השלישי. אנשים חווים אירוע לבד, זה לא נכון. זה לא נכון, זה כמו מה, הבן שלך עכשיו בעזה? כן, אבל אני באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא איתו 24/7, כמו שהוא נוסע בכביש 6 ואיזה שיקור מאחורה או מקדימה נוסע. מה זה משנה הסיטואציה? נכון. מה זה משנה? אני שואל אתכם באמת. סטטיסטית בכביש 6 יותר מסוכן, אני אומר לכם, בוודאות. מבחינת תאונות. בטח. מבחינת תאונות, כמה נהרגים ביום בכבישים? כמה נהרגים ביום בכבישים? הרבה יותר משניים, שלושה של... יש 15,000 חיילים בעזה, בסדר? כמה נהרגים ביום בכבישים? הרבה יותר, חברים. איך שתסתכלו על זה? תאונות, פריציות, מה שתרצי. נפל, כמה אנשים מתים מתאונות. זה בכלל לא משנה, איך אתה מסתכל על זה. האם יש שם סכנה יותר חווייתית? בוודאי שכן. האם השטן מקטרג בשעת סכנה? כן. בגלל זה אני אמרתי לי, אני לא... אבל אני באמת מאמין שהוא שומר עליו 24/7. לפי התוכנית שלו. אני באמת מאמין, ואז אני יכול להגיע לסוג של מנוחת נפש. אחרת, אני לוקח את כל ynet 12 וישראל היום על הראש שלי, שיש שם רק חדשות רעות, ואני לא מצליח לנהל חיים. כי אז אני הופך לחרדתי, ואז אני קורא שזוגות נפרדים, ואז אני הופך לחרדתי, כי אני לבד באירוע הזה. אבל אם אני לא לבד באמת, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, נותן מקום לחיבוק המלך, נותן מקום לחשיבה של יוסף בחיים שלי, אז כן, אפשר להתחיל לחיות את החיים האלה. אתה אומר שהדאגה היא לא מהשם. זאת אומרת, ודאי שלא. היא כאילו אמורה לא לדאוג. שהוא ידאג. מה שאמרו לנו, אשרי אדם מפחד תמיד, אבל לא דואג. עוד פעם, מה זה? אשרי אדם מפחד תמיד. אדם צריך לפחד תמיד, לא יודע לפחד תמיד. לפחד תמיד, לא לסמוך על עצמו ב1,000%. צריך לדאוג כל הזמן. גם אם הגעת להישגים ברמת מודעות וזה, אתה יכול ליפול בשנייה. לפתח אתה תרופץ. מצד שני, מאין יבוא איזה, ידע לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אנחנו מאמינים בפסוקים האלה כפשוטם. אני אמרתי לכם את הסיפור הזה אולי 30 פעם, אבל הוא הדוגמה הכי טובה. רפול היה גיבור ישראל, הסורים דרכו לו על הראש, אלפי כדורים שרקו מעליו, מתחתיו, הוא תפס אותם ככה בזה. בין השיניים הוא עצר כדורים. ובסוף הוא הולך באשדוד, ובא גל וכותף אותו. תקשיבו, זה נשמע לכם נורמלי הדבר הזה? אם היית נותן את האפשרויות, לפי, אני אומר לך עכשיו את סדר השתלשלות החיים שלו, איפה לדעתך הוא יסיים את חייו? אבל היית מצביעה על איזה מלחמה. בסוף הולך, בטיול בוקר בא גל ואוסף את הבן אדם, זה כאילו זה לא נורמלי, הוא אפילו לא שחה. הוא הלך על המזח. זה פשוט לא נורמלי הדבר הזה. וזה עוד יותר מראה לך
שהחיים זה לא ככה. החיים זה אוסף של אירועים, ומה שיקבע את החיים, את החוויה שלהם, זה איך אתה מסתכל עליהם. למה אתה מחובר שאתה מסתכל עליהם? איזה קו הזנה יש לך? מה שלמדנו היום, שמצד עצמך אתה לא תוכל לעולם לחשוב כמו יוסף. והדרך היחידה לחשוב כמו יוסף, זה להסתכל בגדולתו של אלוקים, להגיע למצב ששכל שולט על לב, ורק על ידי זה שאני עוסק בתורה ומצוות, כל אחד ואחת לפי הקצב שלו והזמן שלו, כן? רק אז אני יכול להתחיל בכלל לנגוע באלוקות. זה התנאי הבסיסי, כן? וגם זאת תהיה חוויה של מחבק את המלך. לא את המלך ממש, מחבק את המלך, כן? ובכל זאת אני יכול להגיע למצב שאני לא חי כאלמנה צרורה, אלא עברתי כבר את המחסום הזה. אני כבר בתנועה של חיבוק. אני כבר בתנועה של, כן, הולכים להגיד שם משהו שקשור לתורה, מעניין אותי מה הולך להיות. אני רוצה לקבל איזה נקודה. ויינס משעמם אותי. סדרות בנטפליקס כבר לא מדבר אליי. אני רוצה משהו שיגע בי בתעלומות לב. לא ברובד הרגשי, החיצוני של השכל או של הלב. שיגע קצת יותר עמוק. ואז מתחילה לי תקשורת בין אזורים פנימיים שלי לבין העולם. אתה יכול לתפוס שיחה עם בן אדם שמעולם לא הכרת, ולקבל תובנות עומק מדהימות על החיים, כי אתה פתוח. אתה לא הכנסת, לא קטלגת אותו עכשיו לאיזה מכת. כן? כי אתה לא חושב מכתית, אתה לא חושב קטלוג. אתה פתוח לחוויות חיים. אתם מבינים? וגם אפרופו דייט מה שאמרנו, שאתה בא להכיר או להכיר מישהו. האם אתה פתוח להקשבה, או שאתה מחפש את ה-V? אתה מחפש את ה... הוא עוד לא דיבר אם הוא למד או לא למד באוניברסיטה. חכי, מה קרה? או שאתה מחפש כל הזמן לסמן, את הצ'קליסט. אין... זה להיות פתוח לסיפור של יוסף. מה הוא אומר? לא אתם בחרתם אותי. מה הוא מתכוון? הוא מתכוון, תרצו מהחשיבה הזאת. אנחנו שליחים, גם אתם שליחים. אני הגעתי למקום שהייתי צריך להגיע. בסדר? אז שבוע הבא בעזרת השם אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת לפני שתתעלפו פה כולכם ביחד.